היי, מה נשמע? קוראים לי דניאל, אני סטודנט בשנה ב' בחוג למדעי הרוח. רציתי, גיבור שרציתי לדבר עליו, שאני מתחבר אליו, זה אודיסאוס. משהו באודיסאוס מאוד משך אותי בנכונות שלו להמשיך ולהתגבר על כל הקשיים. משהו בנחישות ובהתמדה מאוד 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 משך אותי ודיבר אליי. מה גם שהוא, יש לו טוויסט, כאילו לא גיבור יווני קלאסי שיש לו רק כוח. יש לו גם את התחכום ואת את הערמומיות. וגם משהו בו מרגיש שהוא דמות שמאוד מאוד נאמנה לעצמה. וזהו, זה מאוד, אני מאוד התחברתי לזה. וזהו, באמת בעיקר בימים המשוגעים האלה מרגיש ש... נחישות והתמדה והרמומיות זה מה שיעזור וזה מה שיושיע אותנו אולי. וזהו.